שלום לכולם, פרשת תזריע תשפ"ד. גדולים מעשי השם, דרושים לכל חפציהם. אשרי העם שככה לו, אשרי העם שהשם אלוקיו. ומבלעדיך אין לנו מלך גואל ומושיע. לתודה והודיה להשם ולזכות עם ישראל וכוחות הביטחון שלנו, ולגאולה שלמה בחסד וברחמים. בסרטון של שבת שעברה, פרשת שמיני, הזכרנו את 10 העטרות שזכה בהם ראש חודש ניסן. הנה עוד 2 תזכורות לדברים חשובים ומעשיים ממש להיום, ראש חודש. תזכורת ראשונה, לברכה הנדירה, המיוחדת והחשובה, ברכת האילנות בחודש ניסן. מומלץ לזריזין כבר ראש חודש. כותב החידה הקדוש שאדם יכול לזכות לברכה החשובה, ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם, ויתן לך האלוקים מטל השמיים וכו'. רצוי לברכה בשמחה. תזכורת שנייה, קריאת קורבנות הנשיאים של חנוכת המזבח וצדקה לאחריה, אפשר 3 מטבעות, בכל יום מ12 הימים הקרובים שמתחילים בראש חודש. השלה הקדוש כותב שזו סגולה להמשכת שפע מיוחד והסודות המיוחדים של כל שבט ושבט. תלמידי הבעל שם טוב גילו שכל יום משפיע על חודש אחר מחודשי השנה. רבי צדוק הכהן מלובלין כותב שזה רומז להשראת השכינה על ידי אחדות ישראל. בקיצור, קריאה של כמה דקות נפלאות מאוד לטובת האדם עצמו ומשפחתו ולכלל עם ישראל בעזרת השם. תקציר הפרשה, דיני היולדת, ציווי ברית מילה, דיני טומאת לידה וקורבנות הטהרה, דיני נגעים, צרעת, בהרת, צפחת ועוד, מחלות הנובעות מקלקול, פנימי או במעשה אדם, כמו לשון הרע ועוד, סוגי קרחות ונשירת שיער עקב מחלות, נגעים בבגדים. נקודה למחשבה. הפרשה הקודמת התחילה ויהי ביום השמיני, חנוכת המשכן. בפרשתנו תזריע כתוב גם די בהתחלה לגבי ברית מילה וביום השמיני ימול. האם יש למישהו רעיון? האם יש קשר בין הדברים? לי אין תשובה. דרך אגב בסוף. מנבות אחרית הימים בפרשה. אור החיים הקדוש מתאר ומגלה סודות מעניינים לגבי העורלה ובריאת העולם. הרב מביא דוגמה של החיטה שנדרשות 10 מלאכות עד האפייה, שבו השלב שהאדם יכול לענות ולאכול אותה. כנגד 10 כללות שנתקלליה האדמה עקב חטא האדם הראשון. זו גמרא במסכת שבת. אבל לעתיד, גזירה זאת תתבטל והארץ תוציא ישירות מוצר מוגמר. מעניין איך זה יהיה בפועל. בסרטון של תשפ"ג לגבי אחרית הימים מצוטט איך נגאל עם ישראל באמצעות מעשים טובים ופלאים שיהיו עקב כך. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה. ובן יונה או תור. מלמד אותנו בעל הטורים, צער בעלי חיים, ביולוגיה ונאמנות אצל בעלי חיים. וכותב, שבת קורבן מבעלי הכנף הללו דורשת תשומת לב מיוחדת, איזה ציפור לקחנו ראשונה, כדי לא לגרום צער בעלי חיים. מכיוון ש, ואני מצטט, אם ימצא יונה לא ייקח תור, לפי שבן זוגו מתאבל עליו ואינו מזדווג לאחר. ישנן ציפורין מונוגמיות וישנן שאינן כאלה, ואנחנו צריכים להתחשב בכך. מצורף קישור בתיאור הסרטון של סרטון מומלץ בנושא מה ההבדל בין איש לאישה, זכר ונקבה, הרב שמואל אליהו, אורך כדקה ורבע. טיפים לשולחן שבת, טיפ ראשון, וביום השמיני ימול בשר עורלתו. כותב אור החיים הקדוש על מטרת קיום המצוות, והיא לצרף ולנקות את השיגים אשר סיבבו החטא הקדמון. מצוות לא תעשה יפעלו להסיר תחלואי הנפש, ומצוות עשה להאיר את הנפש. ככתוב במשלי, כי נר מצווה ותורה אור. כל הכבוד למי שמבין באמת, מודה שאני לא מבין עד הסוף, מוזמנים לקרוא את דבריו המורחבים והמסקרנים במקור. פרק י"ב, פסוק ג'. טיפ שני, אדם כי יהיה בעור בשרו שאת. כותב האבן עזרא, השערה על מהו מקור המילה אש. שאת מלשון שריפה, אש. והוא כותב, וייתכן שנקרא כן, בעבור שהאש תולדתה להינשא למעלה. אש להינשא, בעלות אותיות זהות. בברכת שנה טובה ומבורכת, זו הרי תחילת השנה היהודית, חודש טוב ומבורך, שבת שלום ומבורך, רק בשורות טובות לעם ישראל, חודש ניסן, חודש הגאולה.